תן לי את חזות, ואתה רואה ששחקן מהקישור עושה פותק. קבל את הכדור מחזות, שים לב לחזות, מהגן השני, לכיוון תיבת החמש, מזנק, מקבל בעיטה בראש, אבל זו הבעיטה המשמחת ביותר, שחזות קיבל בקריירה. איראן לוי
my heart rages around like an ocean in my head. I can't remember you. Just like a spark that's breaking out, can't make a start.